איזה כיף שהמלכי נפטר לפני עשרות עשרות רבות של שנים. אחרת הייתי, וואו, מה זה מקנה בו. אבל הצמח צדק, מי יכול לקנה בו? בדרך כלל, כשאנחנו אומרים מצאתי חן, כן, שמשהו מוצא חן בעיניי. אני נגיד רוצה לומר, נתנאל אויזר, אתה בעל מנהג נפלא, אתה מוצא חן בעיניי, אז בדרך כלל אנחנו מבינים שאני אוהב אותו, שאני חושב שהוא מנגן מקסים, שהוא חבר טוב. אבל אם נתבונן ולו לרגע במבנה התחבירי של המשפט הזה, מה זה מוצא חן בעיניי? כלומר, סליחה שאם קשה לך אני אקח מתנדב מהקהל, מתנדב אמיץ מהקהל, אתה בסדר עם זה? מוצא חן בעיניו, אני מוצא חן, כן? בעיניך, או להפך, אתה מוצא חן, זה, כן, מתאר מה קורה לי, אבל מוצא חן בעיניי, פתאום זה מדבר עליך. יש כאן איזשהו אבסורד, אני חושב שזה די ברור, כי בשביל שמישהו יאהב אותי, אני צריך למצוא את החן, את המעלות, את היתרונות שבו, ובשביל שאני אוהב מישהו, כמובן שאני צריך למצוא את מעלותיו, את יתרונותיו, וככה כגלגל מתגלגל, שאף פעם אתה לא יודע איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. כך בבן אדם לחברו, אבל כשזה בן אדם למקום, ואתה אמרת את דעתיך בשם, וגם מצאת חן בעיניי, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ואנחנו עדיין לא יודעים להסביר, מי אומר, מי מצא חן בעיניים של מישהו, מי מצא חן בעיני מי. ולשיר הזה, אני רוצה להזמין מישהו שלא משנה איך תסבירו, איך תחפרו במשפט, מוצא חן בעיניי, אני בטוח שאחרי שתשמעו אותו שר, הוא ממש ממש ימצא חן בעיניכם, ממש תאהבו אותו, גבירותיי ורבותיי, ישי ריבו. יש המון אופנים להגדיר את התופעה הזו שנקראת ישי ריבו. מלחין ענק, בעל קול מקסים. אני חושב שכל דבר ביותר, אחרי שתשמעו אותו שר, תדעו בדיוק מי הוא. בינתיים אתה מילית פה זרפה, אז איזה כיף. ואתה אמרת, כדעתיך בשם, וגם מצאת חן בעיניו. ואתה אמרת, ידעתיך בשם, וגם מצאת חן בעיניי. זה אתה, אם מה מצאתי חן בעיניך. ואתה, אם מה מצאתי חן בעיניך. עוד יהיה לי נא אדרך
רבה. שי ריבר, מצאת חן בעיניי.